כל הפעוט יושב, נקרא לזה. תינוקות, אתם לא רואים את העוגה שהכינו לנועם? אבא הכין, נכון? אמא? קנתה, הכינה. זה לא... אז אני רגילה שאתם מביאים לנו דברים מיוחדים. הפעם זה לא. טוב, לא נורא. יש לנו עוגה. נועם, אתה מוכן לכבות את הנרות? רגע, לפני זה אתה עוצם את העיניים ומבקש משאלה מאלוהים שבשמיים. נועם, תתרכז. טוב, טוב. אתה מוכן, נועם? 1, 2, 3. קדימה, נועם. אתה יכול לכבות את הנרות, נועם. נועם. אתה יכול לקבל. חזק, חזק. קניתי לך חדש. זה לא מסימון? לא, זה לא מסימון. כי אני רוצה להכין את זה לשבת. בסדר.